Ok, au revoir la tis. Bon, Lior. Lior, là, ok. אני מוכן. יש הרבה רוח, אז קצת... בוא תסתובב, סתובב, סתובב, סתובב. תביא, אל תחליש מנוע עוד, אל תחליש מנוע עוד. סתובב טיפה ימינה, טיפה טיפה. זהו, תנסה להחליט אותו ככה. לאט לאט, אל תדאג. וואו, יוני! יפה. יו, מוכן? יו, אתה תקרוב עכשיו. כל הרוח. אתה מצלם, יוני? כן. יכול להוריד קצת מנוע. לא נתרים למעלה אותו. Protection.